שלום וברכה מסכת באבא בתרא, דף קי"ט, אנחנו מתחילים בשורה התשיעית מלמעלה. ציטוט מהמשנה, שאחד החלקים שירשו בנו צלופחד, זה את חלק הבכורה משום, ושהיה צלופחד בכור, ולכן הוא נוטל שני חלקים. ושואלת על כך הגמרא, ועמאי, מדוע הם ירשו את החלק הזה? הרי החלק הזה ראוי הוא. הוא רק היה ראוי לחפר ולצלופחד, מי שמתו במדבר. אבל מעולם הם לא הוחזקו בחלק הזה, שהרי הם לא נכנסו לארץ. וכפי שתבאר הגמרא בדף קכד, ואין הבכור נוטל בראוי כווה מוחזק. שהבכור נוטל פי שניים רק במה שאביו היה מוחזק בו בפועל, ולא במה שאביו היה ראוי להחזיק בו. מביאה על כך הגמרא שתי תשובות. תשובה ראשונה, אמר אבי יהודה אמר שמואל ביתדות אוהלים. כלומר, מבאר הרשב"א, בנות צלופחד קיבלו את חלק הבכורה של צלופחד אביהם במטלטלים שהיה להם במדבר. ומכיוון שמסתבר שלכולם היו אוהלים, כי אין אדם במדבר בלא אוהל, אז נקט שמואל כדוגמה למטלטלים יתדות של אוהלים. אבל בנחלת ארץ ישראל לא נטל צלופחד חלק בכורה. מה שאומר ששני חלקים במשנה נטלו בנות צלופחד, בין בקרקעות בין במטלטלים, אבל לגבי חלק הבכורה, הם נטלו רק מטלטלים. מי תמקשה על כך רבה? שהרי רבי יהודה אומר בברייתא במפורש, שבנות צלופחד נטלו ארבעה חלקים, שנאמר, נקרא בפנים, ויפלו חבלי מנשה עשרה לבד מארץ הגלעד והבשן אשר מעבר לירדן. והמילים חבלי מנשה מתייחסות לקרקע שהיו מחלקים אותה בחבל. הרי שבניגוד לדברי שמואל, בנות צלופחד קיבלו גם את חלק הבכורה מקרקעות שבט מנשה. וחוזרת השאלה, מדוע כך הדבר? הרי אין הבכור נוטל בראוי כבמוחזק, אלא עונה על כך אמר רבא את התשובה השנייה, ארץ ישראל מוחזקתי. שלמרות שיוצאי מצרים לא החזיקו בפועל בחבלי ארץ ישראל, היא נחשבת כמוחזקת בידם, שהרי הבטיח להם הקדוש ברוך הוא, ונתתי אותה לכם מורשה. כלומר, אני נתתי עליכם ירושה. מאיתי ואי מקשה הגמרא ממקור תנאי על דברי רבא, שאומר את הברייתא, אמר רבי חידקא, שמעון השקמוני היה לי חבר מתלמידי רבי עקיבא, וכך היה רבי שמעון השקמוני אומר, יודע היה משה רבנו שבנות צלופחד יורשות הם, אבל הוא לא היה יודע אם הן נוטלות חלק בכורה עם לאו. וראויה הייתה פרשת נחלות להיכתב על ידי משה, אלא שזכו בנות צלופחד ונכתבה על ידן. כמו כן, ויודע היה משה רבנו שהמקושש דינו במיתה, שנאמר, פסוק בספר שמות נקרא בפנים, ושמרתם את השבת, כי קודש היא לכם, מחללי אמות יומת, כי כל העושה מלאכה ונכרתה הנפש ההיא מקרב עמיה. אבל לא היה יודע משה רבנו באיזו מיתה הוא ימות, וראויה הייתה פרשת מקושש שתיכתב על ידי משה. אלא שנתחייב המקושש, ונכתבה על ידו ללמדך. הפכנו דף שמגלגלים זכות על ידי זכאי. דהיינו, את הזכות שהבנים והקרובים ירשו את קרוביהם, גלגלו על ידי זכאי, שהן בלו צלופחד. וחובה על ידי חייו. ואת החובה שזו השכילה שהיא חמורה, לעומת חנק שהיא מיטה נוחה יותר, גלגלו על ידי חייו שזה המקושש. וראשית מבאר הרשב"ם את העיקרון, שאל תאמר שאם לא היו בנות צלופחד מדברות, ואם המקושש לא היה מתחייב מיטה, אז שתי הפרשיות הללו היו חסרות מן התורה. ועל אותו עיקרון היית יכול לומר שהרבה מצוות חסרים מן התורה, לפי שלא יראו מעשים בפועל. אלא ודאי יודע היה משה רבנו שבנות צלופחד יורשותם. ושני נימוקים לדבר. הנימוק הראשון, שהרי דיני נצטוו במראה, כפי שאומרת הגמרא בסנהדרין, וכמו שכתוב בספר שמות, שם שם לו חוק ומשפט. ומעשה דבנות צלופחד לעומת זאת, היה בערבות מואב, שזה בסוף ה-40 שנה. נימוק שני, שהדבר ניתן להילמד מפרשת יבמין. שמעמד הבת הוא כמעמד הבן, שהרי כתוב, הוא מת אחד מהם ובן אין לו, ומהייתור של האות י' במילה אין, לומדי ניין עליו. שאם יש לו זרע כלשהו, בין אם זה בן, בין אם זה בת, אז לא צריך לייבם את אשתו. וזה גם המקור ממנו בנות צלופחד למדו, כפי שתבהר הגמרא בעמוד הבא, שאמרו בנות צלופחד, אם כבן אנו, אז נירש, ואם לאו, אז תתייבא ממנו. רק שמשה לא ידע האם הן ראויות ליטול גם את חלק הבכורה או לא. וכך גם ביחס למקושש, שמשה רבנו ידע שדינו במיתה, ומה שנאמר כי לא פורש מה יעשה לו, כוונת הדברים שמשה לא היה יודע אם הוא יידון בסקילה חמורה או בחנק הקל. ומסביר התוספות שמשה התלבט בדבר, מפני שכל מיתה האמורה בתורה סתם, משמעותה מיתה בחנק. אבל מסברה היה נראה למשה שצריך לדון את המקושש בסקילה כעובד עבודה זרה. שהרי מקובל לומר שדומה שבת לעבודה זרה, דהיינו שמחלל שבת בפרהסיה דומה לעובד עבודה זרה. עד לכאן הסבר הברייתא ומקשה הגמרא על דברי רבא, ואי סל כדעתך, ואם עולה על דעתך לומר כרבא, שארץ ישראל נחשבת כמוחזקת בידי יוצאי מצרים, מייקא מסתפקא ליה. אז במה יסתפק משה רבנו? הרי אם ירושת ארץ ישראל נחשבת כמוחזקת בידי חפר וצלופחד, אז ודאי שבנות צלופחד אמורות לירש את חלק הבכורה. מתרצת הגמרא, היא גופא כמסתפקא ליה. זה גוף הספק שהיה למשה רבנו, שמה שפשוט לנו עכשיו, שארץ ישראל נחשבת כמוחזקת בידי יוצאי מצרים, זה הדבר בו הסתפק משה. דכתיב, בהבטחת השם לבני ישראל נקרא בפנים, והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם מורשה אני אדוני. והסתפק משה, האם הכוונה שארץ ישראל ירושה היא לכם מאבותיכם? ומשום כך נוטל בה הבכור את חלק הבכורה, כמו כל ירושה סטנדרטית. או דילמה, או אולי, ריבונו של עולם מתכוון לומר, שמורישים אותה יוצאי מצרים לבאי הארץ, ואינן יורשים אותה. שהיא אינה ירושה להם, כך שלא ייטול בה הבכור את חלק הבכורה. ופשטו להתרוויו, ומהשמיים ריבונו של עולם ענה למשה, שניתן להבין את שתי המשמעויות מהפסוק. גם את המשמעות שהארץ ישראל ירושה לכם מאבותיכם, ולכן נוטל בה הבכור חלק בכורה, והמשמעות הזו רמוזה גם בלשון אותה נקטה התורה בפרשת נחלות והעברת, שדרשה הגמרא שזה חלק הבכורה. ובנוסף לכך, המשמעות הפשוטה של הפסוק, ומורישים ואינם יורשים. שיוצאי מצרים לא ירשו את הארץ בפועל, כי הם לא ייכנסו לארץ, ומשום כך נקטה התורה את הלשון מורשה ולא ירושה, ועוד שהרי בשעה שנאמר הפסוק הזה, כבר מתו מתי מדבר. והיינו דכתיב, וכיוצא בדבר כתוב בפסוק משירת הים, שיוצאי מצרים מורישים ואינם יורשים. אף על גב שלא חטאו עדיין את חטא המרגלים ולא נגזרה עליהם הגזרה. שנאמר בשירת הים נקרא בפנים, תביא אמו ותתעמו בהר נחלתך, מכון לשבתך, פעלת אדוני, מקדש אדוני כוננו ידיך. מדייקת הגמרא, תביאנו, דהיינו תביא אותנו, לא נאמר, אלא תביא אמו, תביא אחרים. מלמד שמתנבאים היו ואינן יודעים מה מתנבאים. שנתנבאו שלא ייכנסו לארץ, ואף על פי שעדיין לא נגזר עליהם שלא להיכנס. ומביאה הגמרא ברייתא, שדורשת את הפסוק הבא שנאמר ביחס לבנות צלופחד, ותעמודנה לפני משה ולפני אלעזר הכהן, ולפני הנשיאים וכל העדה, פתח או אל מועד לאמור. ושואלת על כך הגמרא, אפשר שעמדו בנות צלופחד לפני משה וכולי, ושאלו את שאלתן, ולא אמרו להם דבר בתשובה, ועמדו אחר כך לפני הנשיאים וכל העדה? והלכו אחרי כן, לפני אלעזר לשאול אותו, והרי אם משה לא שנאה, אז אלעזר מניין לו, ואפשר שאלעזר לא ענה להם כלום. והלכו אחרי כן, ועמדו לפני הנשיאים לשאול את שאלתן, והם לא ענו להם, ואחר כך עמדו לפני וכל העדה, אלא בהכרח סרס המקרא ודורשהו. כלומר, תדרוש את הפסוק כאילו הוא כתוב למפרע. ותעמודנה לפני משה, ולפני משה הם עמדו לפני אלעזר, ולפני אלעזר הם עמדו לפני הנשיאים, ולפני הנשיאים הם עמדו לפני העדה. והסיבה שהפסוק לא כתוב כסדר, ותעמודנה לפני העדה, ולפני הנשיאים, ולפני אלעזר ולפני משה, זה מפני שלא רצה הפסוק להקדים את התלמיד לרב, אלא למנות את הראשון הראשון החשוב קודם. אלו דברי רבי יאשיה. אבא חנן אמר משום רבי אליעזר, בבית המדרש היו יושבים כולם, והלכו בנות צלופחת ועמדו להן לפני כולם, ושאלו לכולן ביחד, וחלקו כבוד לתלמידים במקום שנמצאים רבותיהם. עד לכאן ציטוט ברייתא, ושואלת הגמרא במאי כמיף לגי, במה נחלקו התנאים בברייתא, עונה הגמרא, מר סבר, שזה רבי אליעזר, שחולקים כבוד לתלמיד במקום הרב. כי בזה שאתה חולק כבוד לתלמיד של הרב, זה חלק מחשיבותו של הרב, ונוח לו בדבר. ומר סבר שזה רבי יושיע שאין חולקים כבוד לתלמיד במקום הרב, ומשום כך הוא הוכרח לסרס את המקרא ולדרוש אותו ברוורס. ולעניין פסיקת הלכה מציינת הגמרא, והלכתה חולקים כבוד לתלמיד במקום רב. ובמקביל אומרת הגמרא והלכתה שאין חולקים כבוד לתלמיד במקום הרב, ומיד שואלת הגמרא, קשיא הלכתה הלכתה, הרי שתי ההלכות שמנתה הגמרא סותרות זו את זו. מתרצת הגמרא, הלכתה הלכתה לא קשיא, אין סתירה בין שתי ההלכות, ה' ד'פלגלי לרבי איקרא, שההלכה שחולקים כבוד לתלמיד במקום רב, זה במקרה שהרב עצמו חולק כבוד לתלמידו, ואז ודאי נוח לו שיחלקו לו גם אחרים כבוד. ומשה רבנו שעליו נאמר שהוא היה עניו מכל האדם, ודאי היה חולק כבוד לכל אדם מישראל. וההלכת השנייה שאין חולקים כבוד לתלמיד במקום רב, ה' זה מדובר ד'לא פלגלי לרבי איקרא. במציאות בה הרב לא חולק כבוד לתלמידו. ועוד בעניין בנות צלופחד, תנא שנינו בברייתא. בנות צלופחד, חכמניות הן, דרשניות הן, צדקניות הן, ומרחיבה הברייתא. חכמניות הן שלפי שעה דיברו. שכשמצאו פתח לדבריהם, אז הם באו בעלילה ובטענה טובה לבית הדין, מה שמעיד על כך שהם היו חכמות בדרך ארץ. למצוא את ההזדמנות הנאותה לשטוח את טענותיהם. דאמר רב שמואל בר אבי יצחק, מלמד שהיה משה רבנו יושב ודורש בפרשת יבמין, שנאמר, נקרא בפנים, כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהם, ובן אין לו, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, יבמה יבוא עליה, ולקחה לו לאישה ויבמה. ואת העיטור של האות י' במילה אין, דורשים עיין עליו, שגם אם יש לנפטר בת, אז לא מייבמים את אלמנתו. אמרו לו בנות צפחת למשה רבנו, אם כי אנו חשובים... ומשום כך, נפטור את אמנו מיימום, שהרי היבם קם על שם אחיו לנחלה, כפי שדורשת הגמרא ביבמות. והבן מונע את היבם מלייבם את אמו ומליירש את אביו, אז כשם שהוא פוטר את אמו ויורש את אביו, אז מסברה אף הבת כן. ולכן, תנה לנו נחלה כבן, ואם לאו שאנחנו לא נחשבות כבן, אז תתייבא ממנו. ובתגובה לטענותיהם מיד, ויקרב משה את משפטן לפני אדוני. וממשיכה הבריתא, שבנות צלופחד דרשניות הן, שהיו אומרות, אילו היה לו לאבינו בן, לא דיברנו. וטענה זו היא על בסיס מה שאמרו בנות צלופחד, כי אין לו בן. וכבר היה ידוע שהבן יורש את אביו, שהרי בנות צלופחד כבר ידעו את פרשת נחלות. שהרי כפי שהסברנו קודם לכן, כל הספק היה, האם הן נוטלות חלק בכורה עם לאו. אז נמצא שהיו יודעות לדרוש. את הפסוק, ובן אין לו, והעברתם, שאם יש לו בן, אז הבן קודם לבת. מקשה הגמרא והתניא, והרי יש ברייתא שאומרת, שכך אמרו בנות צלופחד, אילו היה לו בת, לא דיברנו. ומעיר הרשב"ם, שדברי הברייתא מוקשים כל כך, שהמקשה עצמו לא היה יודע לפרש את הברייתא. שהרי בנות צלופחד הדוברות, הן עצמן בנות, אז מה הכוונה, אילו היה לו בת? מביא על כך הגמרא שני תירוצים. תירוץ ראשון, אמר רבי ירמיה, הברייתה הזו משובשת. סמי, תוציא מכאן את הברייתה שאומרת בת. תירוץ שני, אביי אמר, שניתן להסביר שבנות צלופחד היו יודעות לדרוש באופן הבא, שאפילו אם היה בת לבן שנפטר לאבינו, לא דיברנו. מה שמוכיח שהן היו דרשניות, כי הן ידעו לדרוש, שהבת, דהיינו הן עצמן, אינה יורשת עם בת הבן, כפי שלמדנו בדף קטו. וממשיכה הברייתא, צדקניות הן שלא ניסו אלא להגון להן. כפי שאומרת הגמרא בדף קכ, שבשונה משאר הנשים באותו דור שהיו מחויבות להינשא למשפחת מטה אביהן, בנות צלופחד הותר להם להינשא לכל מי שירצו. ומה שנאמר למשפחת מטה אביהן תהיינה לנשים, עצה טובה, אסיאנה הכתוב, שלא יינשאו אלא להגון להן. ומרחיבה הגמרא את הנקודה הזאת, תני שכך שנה בברייתא רבי אליעזר בן יעקב. שאפילו קטנה שבהן לא נישאת פחותה מ-40 שנה, וזה משום שהיו מצפות להתחתן להגון להם. מקשה על כך הגמרא, איני, האמנם הם לא נישאו עד גיל 40, והאמר רב חיסדא, אישה שנישאת כאשר היא פחותה מבת 20, אז היא יולדת עד גיל 60, ואישה שנישאת מבת 20, אז היא יולדת עד גיל 40, ואישה שנישאת כאשר היא בת 40, שוב אינה יולדת. ואם נתעכבו בנות צלופחה עד, עד גיל 40 שנה, אז לא היה אדם נושא אותם, שהרי הן לא יכולות ללדת. וגם הן מצידן, לא היה להן להתעכב עד 40 שנה, מאחר שלא ילדו עוד. אלא מתרצת הגמרא, מתוך שצדקניות הן, נעשה להן נס כיוכבת. דהיינו שהיו בטוחות בצדקתן שיעשה להן נס כיוכבת, ולכך נתעכבו עד גיל 40 שנה, בשביל להינשא להגון. וסמכו על כך שכמו יוכבת שילדה אחרי גיל 40, גם הן ילדו לאחר גיל ארבעים, אם כי מאיר הרשבם, ייתכן ויוכבת עצמה התחתנה לפני שהייתה בת ארבעים. ומבארת הגמרא את הנס שנעשה ליוכבת, דכתיב, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. הפכנו דף, ועל כך נשאלת השאלה, אפשר שיוכבת בת מאה ושלושים שנה וקרא לה הכתוב בת? הרי הכתוב היה צריך לקרוא לה אישה. ומהיכן אנחנו יודעים שיוכבת בת מאה ושלושים הייתה? דאמר רבי חמא בר חנינא, זו יוכבת שהורתה בדרך ונולדה בין החומות. דכתיב נקרא בפנים, ושם אשת אמרם יוכבת בת לוי, אשר ילדה אותה ללוי במצרים, ותלד לאמרם את אהרון ואת משה ואת מרים אחותם. ומבאר הרשב"ם, שדברי רבי חמא ברבי חנינא נאמרו כתשובה לשאלה בהמשך הגמרא, שנאמר שמשפחת יעקב ירדה למצרים ומנתה כשבעים נפש. אבל אם אתה סופר אותם, אתה מוצא רק שישים ותשע. ועל שאלה זו אמר רבי חמא בר חנינא, שהנפש השבעים היא יוכבד, בתו של לוי. והדבר נלמד מאיתור המילים, אשר ילדה אותה ללוי במצרים, שהרי כבר ידוע שיוכבד הייתה בת לוי. אלא מזה לומדים שלידתה אמנם הייתה במצרים, אבל והורתה שלא במצרים. ומשום כך, היא לא נספרה בבאים למצרים, כי היא לא באה למצרים אלא בבטן אימה. אבל להיות שהיא נולדה בין החומות, כלומר בתוך מצרים, אז בסך הכל ירדו שבעים נפש למצרים. ומבאר הרשב"ם את החשבון ממנו אנחנו יודעים שהיא הייתה בת 130 כאשר היא ילדה את משה רבנו. שכן ישראל עמדו במצרים 210 שנה, שכן רמז יעקב לבניו במילה רדו שמה, שהגימטריה של המילה רדו זה 210, ובמדרש סדר עולם הדבר נלמד מפסוקים. שנאמר לאברהם בברית בין הבתרים, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. ועל איזה זרע מדובר? הכוונה ליצחק, שנאמר כי ביצחק יקרא לך זרה. וכאשר יצחק היה בן שישים, נולדו לו התאומים עשו ויעקב. ויעקב אבינו אומר לפרעה, כאשר הוא יורד למצרים, ימי שני מגורי שלושים ומעט שנה. אז אם נחבר את שנות חייו של יצחק עד שנולד יעקב, זה שישים שנה. ועוד 130 שנותיו של יעקב, כאשר הוא יורד למצרים, סך הכל 190 שנה. ובברית בין הבתרים נאמר לאברהם, 400 שנה יהיה זרעך גר, אז 400 פחות 190 זה 210 שבהם עמדו ישראל במצרים. ולא ניתן לומר שהשם אמר לאברהם, ש-400 שנה יהיו בני ישראל במצרים עצמה. שהרי קהת, אביו של עמרם, היה מיורדי מצרים, כדכתיב, ובני לוי, גרשון, קהת ומררי, וחייו של קהת היו שלוש ושלושים ומעט שנה, וחייו של עמרם בנו היו שבע ושלושים ומעט שנה. ומשה רבנו, כאשר הוא הוציא את ישראל ממצרים, היה בן שמונים שנה. וגם אם נאמר שאין חפיפה בין השנים הללו, אם נחבר את שנותיהם, יצא לנו שלוש מאות וחמישים שנה. אז אם כן, מה תלמוד לומר, ועבדום ועינו אותם ארבע מאות שנה? אלא בהכרח שעבדום ועינו אותם ארבע מאות שנה, מתייחס לכל זמן שזרחה בארץ לא להם. לענייננו, נמצאת יוכבד בת מאה ושלושים שנה, כאשר היא ילדה את משה רבנו, שהרי בתחילת בית מצרים היא נולדה, ומשה בן שמונים שנה היה בצאתם. ב-210 שנים פחות 80 שנה, זה 130. אז אם כך, חוזרת הגמרא ושואלת, ומה עיקר לבת? מדוע הפסוק מכנה אותה בת ולא אישה? עונה על כך אמר רב יהודה בר זווידא. שהדבר מלמד שנולדו בה סימני נערות. דהיינו, שנתעדן הבשר, נהיה חלק כבשר של נער קטן, נתפשטו הקמטין של הזקנה, וחזר היופי למקומו. וכפי שקרא הנס ליוכבת, כך סברו בנות צלופחד, שיעשה נס גם להם, והם יוכלו ללדת גם לאחר גיל 40 ואגב, שהזכירה הגמרא את הפסוק, וילך איש מבית לוי וייקח את בת לוי, שואלת הגמרא, מדוע אמר הכתוב את המילה וייקח, ויחזור מבעלי? היה הפסוק צריך לכתוב שאמרם חזר והתחתן עם יוכבד, שהרי עברו ימים רבים מאז שלקחה בפעם הראשונה, שזו המשמעות של המילה וייקח, שהרי כבר נולדו אהרן ומרים. אלא שמאז פירש אמרה ממנה מפני הגזרה שהיו משליכים המצרים את הזכרים ליאור, ועכשיו הוא החזירה מפני מרים שנתנבט לו, שעתיד בן לצאת ממנו שיושיע את ישראל. כפי שלומדת הגמרא בסוטה מזה שכתוב, מרים הנביאה אחות אהרן. וכי אחות אהרון היא ולא אחות משה, אלא מלמד שבעוד שהיא אחות אהרון ולא אחות משה, משום שעדיין לא נולד, אז היא הייתה נביאה, שנתנבאה על משה שעתיד להיוולד. עונה על כך, אמר רב יהודה בר זווידא, מלמד שלאחר שראה אמרם שנעשה נס ליוכבד, שעשה מעשה ליכוחין כליכוחין ראשונים, והושיבה באפיריון, ואהרון ומרים משוררים לפניה. מתוך השמחה שהיה עתיד משה רבנו לצאת מהן. ומלאכי שרת גם הם היו בחגיגה הזו, והם היו אומרים את הפסוק מתהילים שאומרים בהלל, יעקר את הבית, אם הבנים שמחה, הללויה. עד לכאן דף קי"ט. למעוניינים בהרחבה, הזכירה הגמרא את השם שמעון השקמוני, שמאפשר לנו להרחיב על דמות שכונתה המלאך של הלחי, הלא יהודית שקמוני לבית משפחת כהן. נולדה בשנת 1908 בחיפה למשפחה אשר נמנתה עם ראשוני המתיישבים בארץ ישראל המתחדשת. משפחת אמה, משפחת ברקוביץ', עלתה ארצה בשנת 1892 והתיישבה בחורן, שזה בגולן, אך נאלצה לעזוב את המקום לאחר תלאות והתנכלויות מצד הערבים. סבא שלה, יחיאל ברקוביץ', היה ממייסדי המושבי אבניאל. אבי אשרגא כהן היה אגרונום בשירות הברון רוטשילד, והוא נרצח על ידי הערבים בשל היותו יהודי, כאשר יהודית הייתה בת שבוע ימים בל אמה, שנותרה אלמנה עם שלושה יתומים, דחתה את הצעת הברון לחנך את ילדיה בצרפת, ואומרה לו, לא לשם כך עלינו לארץ ישראל, כדי שהילדים שלי יתחנכו בצרפת. האמא עצמה רכשה את מקצוע המילדות בווינה, בעוד ילדיה מתחנכים בבית הסב ביבניאל. לאחר שהאם שבה מחוץ על הארץ, היא אספה את ילדיה ועברה להתגורר בחיפה, שם היא גידלה אותם בעקשנות, תוך דבקות במטרה. תכונות שהיו ליהודית לאבני יסוד באישיותה החזקה. היא למדה בבית הספר הריאלי בחיפה והייתה חברה בתנועת הצופים. בגיל 14 היא נשלחה על ידי אמה לתל אביב כדי להגשים את חלומה להיות מורה. לאחר סיום הסמינר למורות וגננות היא חזרה לחיפה והחלה לעבוד כמחנכת. בשנת 1932 היא נישאה למנשה שיקמוני, מורה, אומן וצייר דמות בפני עצמו שכונה המשחזר האגדי של משטרת ישראל, אבל עליו לא נרחיב. היא עברה להתגורר עמו בתל אביב, שם היא עסקה בהוראה, ואחר כך עבדה כפקידה בקופת החולים הלאומית. החינוך הלאומי שספגה בבית, אהבת המולדת ושנאת הכובש הזר, הובילו אותה למחתרת הלח"י עם הקמתה על ידי יאיר בה שירתה עד פירוק המחתרת בשנת 1948. נחמיה בן תואר כותב עליה בספרו היום, אכתוב בעת את המילים הבאות: "הכרתי אישה דגולה ונפלאה, אשר מקומה שוכן משכן כבוד בדברי ימי לוחמי חירות ישראל, אני מוכן להפקיד את עצמי בידיה בעיניים עצומות ללא מגבלות. זו הייתה פגישתי הראשונה עם האישה שכונתה הקופאית. יהודית שכמוני. יהודית הייתה המלאך הלבן של הלח"י. תפקידה של יהודית היה כל דבר אשר היה קשור עם הצרכים הרפואיים של המחתרת. גיוס כוחות רפואיים, רופאים, אחיות, ארגון קורסים של עזרה ראשונה, השגת מקום מבטחים לפצועים והטיפול היומיומי בהם. מסירותה לתפקיד ולבחורים הייתה ללא גבול. הטיפול שהעניקה להם והאהבה שהקרינה להם כבשו את הערצתם הבלתי מסויגת של כולם. כולם פשוט מתו עליה, אך יחד עם זאת גם פחדו ממנה. היא שלטה בפצועים שלטון ללא מצרים, ואיש מעולם לא עז להמרות את הוראותיה. וכפי שהזכרנו בהתחלה, היא זכתה לתואר המלאך של הלחי.